אותו. יום שישי, יום שלישי, כמובן בבילה, אנחנו נעשה שמח, אבל זה תאריך, זה עכשיו תאריך. זה הזמן שהוא הולך להסתכל כמו שצריך. יאללה, בצ'טלוס, בואו לכאן. מדריך המאסטר שלנו, בין להקת הבילה. חוגג יום הולדת. קודם פרסומות, לא? מה עושים על ביילנדו? רגע, עניינים, וזה. וואי, וואי, וואי. תאיר, תאיר פרנקן. יואו, וואי, לפני. תקדיש לה את הצביקוש, תקדיש לה את זה, בואי, שרמתי. תשמעו את הזמר ברקע, תשמעו אותו ברקע. את הגיטריסט, יאללה, איזה גיטריסט.
ropa. Y yo no quito porque quito toda la ropa. Para darte, para tocarte, para tocarte, para ya tener que tú. Tú eres una mujer tan rica, tan puta señorita. No tengas pena si no vayas a decir. Mira, tú eres chica. Tú estás bien dura. Tú estás caliente. Aquí al mar. ¡Vamos! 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 ¡Vamos!